אתם רוצים לבטא את היצירתיות שלכם בעבודה עם בן או בת הזוג, לקדם את עצמכם באמצעות פעולות חדשות שאף פעם לא יעשתם לעשות, אבל בתוך תוככם תמיד רציתם? היום, בסרטון האחרון, אני אחשוף בפניכם שתי טכניקות ייחודיות ויעילות שיסייעו ליצירתיות שתמונה בכם להתממש. טכניקה הראשונה זאת אחת הטכניקות האהובות עליי, חיבור בין תחומים רחוקים והפקת תוצר חדש. ואני אתן לכם דוגמה. מה קדם למה בתרומתו לאנושות? צינורות השקיה או צינורות הנשמה? כמה משמעותי הפיתוח הישראלי לשים בקצהו של צינור ההנשמה מצלמת וידאו שתשפר את הצלחת ההחייאה? הנה לנו, חיבור בין עולמות תוכן רחוקים, חקלאות ורפואה, רפואה וצילום, והנה תוצר חדש שניתן להתגאות בו. כדי שגם אתם תוכלו להשתמש בטכניקה הזו, חשוב מאוד להיחשף לעולמות תוכן שונים, ולחפש פתרונות לבעיות נפוצות שאתם נתקלים בהן ביום יום. תמיד תחשבו על איך אפשר להפוך את החיים לקלים יותר. טכניקה נוספת לחשיבה יוצרת שפועלת בשיטתיות תוך רגע, היא טכניקת השמטת המימד. לשולחן יש ארבע רגליים, אבל היום אנחנו נראה שולחנות על רגל אחת ואפילו בלי רגליים כלל. זה מה שהופך מעצב למעצב על. בכל תחום בקריירה, הטכניקות לחשיבה יוצרת יסייעו לכם לבדל את עצמכם ולהיחשב מיוחדים בתחומכם, להבריק ולהמציא דברים חדשים. העולם שלנו רווי בשפע, יש הכל מהכל. בידול הופך להיות עניין הכרחי. ליצירתיים שבינינו יש יתרון בולט, אבל כפי שאמרתי בסרטון הקודם, כולנו יצירתיים. היצירתיות היא שריר שצריך לעבוד עליו, ואפשר לפתח ולשפר אותו עם הזמן באמצעות תרגילים וטכניקות שונות. כדי שתוכלו להפוך את היצירתיות לכלי פרקטי שיסייע לכם במלוא התחומים, ובפרט בקריירה, אני מזמינה אתכם לסדנת יצירתיות מעצימה. הסדנה משלבת התפתחות אישית, תעניק לכם כלים יצירתיים וטכניקות ייחודיות להצלחה בעסקים, ותעזור לכם להתמלא באנרגיה ולהמציא את עצמכם מחדש. אם אתם רוצים לשמוע עוד על הסדנה, השאירו פרטים ממש כאן ואני אחזור אליכם בהקדם.